באחד הימים הסוערים של החורף התקיים בתיאטרון רמת גן כנס של פרויקט חיים בכבוד, פרויקט של היחידה להתנדבות בעירייה, שבו מתנדבים מדריכים ניצולי שואה איך למצות את זכויותיהם. אחד מהפרויקטים של היחידה להתנדבות באגף הוא פרויקט חיים בכבוד, שמטרתו לסייע לניצולי השואה במימוש הזכויות להם הם זכאים על פי חוק. אנחנו הקמנו את מוקד חיים בכבוד הממוקם ברחוב ביאליק 32, ובמסגרת המוקד ניתן ייעוץ והדרכה לניצולי השואה במימוש הזכויות שלהם. הכנס הוא חלק מהתוכנית השנתית שלנו, שבעצם אנחנו רוצים להפיץ את המידע לקהל רחב וליצור קשר עם הרבה מאוד ניצולים, והכנס זה אחד מהאמצעים שדרכם אנחנו עושים את זה. יש לנו פרויקט נהדר של נקודות זכות בקהילה, כמו שקיים פה עם עיריית רמת גן, שבאמת המטרה היא להיות נוכחים בקהילה, לסייע לניצול השואה קרוב לבית. עורך דין מטעמנו יושב בכמה נקודות בארץ, ופה ברמת גן באמת אחת לשבוע קובעים תור מראש, מקבלים עזרה מקצה לקצה. קיבלנו מידע חדש והתחשפות, רק נראה איך זה יפעל במעשה. אנחנו בשנה וחצי החולפת שלחנו לבתים של הניצולים הרבה מאוד מכתבים שמזמינים אותם ליצור איתנו קשר, להגיע אלינו למוקד, להתקשר אלינו ולהזמין ביקור בית, כי לא כל הניצולים יכולים להגיע פיזית אלינו, ופשוט מרימים טלפון ניצול ניצול ומוודאים שהוא מקבל את הזכויות שלו. הפיצוי אצלי התחיל מלפני בערך 15 שנה. יפה, ואתה כרגע ממשיך לקבל וקיבלת עוד. אני ממשיך לקבל ויכול להיות שאני אקבל קצת יותר לפי מה ששמעתי. אנחנו כולנו כבר בגיל השלישי ורבים מאיתנו לא זכו לקבל שום הטבה, מה שמופיע עכשיו. יש לנו הרבה מאוד מתנדבים שהולכים לבתים, יש לנו סטודנטים, יש לנו חיילים, יש לנו עובדי עירייה שגם השתתפו בתוך הפרויקט הזה, עובדי חברות שכולם פה יושבים בתוך רמת גן, אנחנו ממש משתמשים בתוך הכוח העירוני שקיים, ואנחנו מכשירים אותם, כל מתנדב עובר הכשרה של בערך 5 שעות, שמסבירים ככה על כל הזכויות ועל כל ההטבות, ואז שולחים אותם לבתים. וגם כאן אני אנצל את הבמה ואני רוצה כן להזמין עוד מתנדבים שיפנו אלינו. המגזין משודר בחסות שין גולדשטיין, גלרי טפט, יבוא טפטים וציפויי קיר, מויניל, נייר, טקסטיל, יוטה וקש, בוגרשוב 55, תל אביב, טלפון 03-528-3610. ¶¶